לאיתמר אין אינטרנט, אז בינתיים לא יודע, אני אחפש שרת כי איתמר חסם אותי, נתן לי בלוק בצחוק. אז אני צריך למצוא שרת שאני צריך להיות בו. וואי, אני חייב שיפתח לי את השרת. למרות שאני לא כל כך רוצה סטיל ברנדרוט, סבא כבר מחר, כי פשוט אני רוצה, נכנסתי לפאבליק, אני פשוט רוצה זה. אתם יודעים שיש לי 10 משתמשים ויש לי פילים, יש לי דברים מטורפים. אז גם קיצר גנבו, הלך לי הדמות. קיצר, כי פשוט אם יש גול אז יוצא דמות. אז בגלל זה, אז אני זה. אז כבר לא משנה, אז אם הוא יריד לי חסימה היום. לא, הוא משחק. אז רגע. הוא משחק? טוב, אני רגע מתקשר אליו מהטלפון. לא יודע אם הוא יענה לי. אין לו אינטרנט. טוב, מקווה שמחר יהיה לו. קיצר, ביי. ומחר אני אעשה עוד סרטוני. לילה טוב לכולם, חופש נעים. וביי.